מושקוביץ נותן את זה לאמסלם, בוקר מתחת לסל, בוקר נחסם, חשב שהוא רוב, שהנה קופר מגרש עליהם לטיילר ביי. קצת פחות מארבע דקות לסיום המשחק, אמסלם על קופר בפוסט-אפ, אמסלם נחסם. אלום ינסי, יפה. קופר, ביוקנן, ייקח את זה לסל, ביוקנן! בוקר ייקח את זה לסל, בוקר, שני שחקנים, ינסי חוסם אותו, אבל וושינגטון עם החטיפה מאחור, עכשיו אמסלם, תוך הצבע, אמסלם מחטיא, לוקח את הרימון של עצמו, אמסלם. בוקר בפינה, מרגיש טוב, אבל הפעם מחטיא, עוד כדור חוזר בהתקפה אצל נמרוד, לוי נחסם על ידי ינסי, פעם אחת, פעם שנייה, הוא מחטיא את זה. שלוש הזדמנויות. הובר, הכל מתחיל בפיק אנד רול שלו, הובר לוושינגטון, וושינגטון, בפעם השנייה זה טוב.